יחיד ורבים, כתבה ריקי זקן. להפוך יחיד לרבים זה קל, יחיד הוא אחד, רבים הם קהל. הוא מנסה, כולנו מנסים, מילים ביחיד, להפוך לרבים. הוא לומד, רבים לומדים. הוא קורא, רבים קוראים. הוא כותב, רבים כותבים. הוא גוזר, רבים גוזרים. הוא מנסה, כולנו מנסים, מילים ביחיד, להפוך לרבים. יש דג יחיד ודגים רבים, יש סוס יחיד וסוסים רבים. יש ילד יחיד וילדים רבים. אני מנסה, כולנו מנסים, מילים ביחיד, להפוך לרבים. הוא קורא, כולנו קוראים, מילה אחת או הרבה מילים. הוא כותב, הם כותבים, משפט אחד או הרבה משפטים. להפוך יחיד לרבים זה קל, יחיד הוא אחד, רבים הם קהל. מילים וצלילים למתחילים, כתבה ריקי זקן. קוראים א', א' קוראים בכל הצלילים. לקרוא א', כולם יכולים, מתחילים. א' כמו אני, א', א' כמו אש, א', א' כמו אילו, א' כמו אולי, א' הוא כמו אור פה. אתם קוראים נפלא. קוראים בית. בית קוראים בכל הצלילים. לקרוא בית כולם יכולים, מתחילים. בא כמו
בננה בה. וכמו בטן ובי כמו ביס בי. בו כמו בול בו. בו כמו בו כמו בור בו. אתם קוראים נפלא. קוראים גימל. גימל קוראים בכל הצלילים לקרוא גימל. כולם יכולים מתחילים. גא כמו גן גא. גא כמו גרב גא. גי כמו גיר גי. גו כמו גולה גו. גו כמו גול גו. אתם קוראים נפלא. כעת חוזרים להתחלה. חוזרים להתחלה. קוראים סוב לתרגל וחסום. ערוץ סיפוריקי, תודה רבה. זכר ונקבה, כתבה ריקי זקן. ככה זה בעברית, יש זכר, יש נקבה, יש שלוש ויש שלושה. הוא נסע, היא נסעה, הוא ישב, היא ישבה. ככה זה בעברית, יש זכר, יש נקבה. חבר אחד, חברה אחת. הוא יפה, היא יפה. שני חברים, שתי חברות. הם טובים, הן טובות. אתה אחד שלומד, את אחת שלומדת. בעברית זכר ונקבה אומרים אחרת. מילות שאלה, כתבה ריקי זקן. משפט נגמר בנקודה. שאלה נגמרת בסימן שאלה. לשאול שאלות זה נפלא. מי? מי אתה? מה שמך?
היכן? היכן אתה גר? האם אתה נחמד? לאן? לאן אתה הולך? מתי? מתי נצא לחצר? מדוע? מדוע אתה ממהר? יש שאלות כאלו ועוד רבות. כעת תורכם לשאול שאלות. שיר לחודשי השנה, כתבה ריקי זקן. תשרי, ראשון, לרימון, השיר פזמון. חשוון וגשם בגן. כסלב בה עם קד קטן. תבט מביא שלג לבן. שבט ושקדיה פורחת. אדר, מסכה משמחת. ניסן והשמש בגן. אייר ודגל מצויר. סיוון וביקורים בגן. תמוז ומן העץ נשר תפוז. אב צולל בבריכה. אלול מביא סליחה. אלול האחרון תשרי ראשון. לרימון, השיר פזמון. שיר החברות, כתבה ריקי זקן. לחברות לא יום ולא יומיים, חברות זורמת כמו מים, מחיפה עד לירושלים. לפעמים עולה
לפעמים יורדת, בקרוסלה מסתובבת. חברות אוהבת, מרחיקה ומקרבת. לחברות מחשבה מתוקה עד ממש, בשדה תותים עם כובע קש. בצלילה לעומק עומקים, או רק עם הרגליים, ברדודים. דעי לך ודע לך, זה טוב להיות חבר שלך.